קדימה אלי, תעשה עמידת ראש. לא, הוא עושה עמידת ראש. עוד פעם. אתה רוצה לעשות עמידת ראש או ידיים? קדימה, אחת, שתיים. איי. הנה, אבל הילדה מצאה גדולה. היא מסתירה אותה. גילי. לאן את זוכר? גילי. גילי. אני יכולה לתת לכם צ'יסטיק? לא יקסנט. וקריש. אורי, אילה, אני רוצה לזוז. Your friend.